עדיין מחפש את העוצמות של החיים, ואני עדיין מחפש את האמת, שהלב שלי מרגיש שיש שם האמת עמוקה. זה עידן חדש, זה עידן חדש, יש את אלה שטומנים את החול ומסממים את עצמם בתקשורת המונים, בטלוויזיה, באח הגדול, ויש כאלה שחושבים ומנסים. אני מרגיש שאני עכשיו בתהליך לידה, והשליחות שלי, בגיל 80, אני מרגיש שאני רק מתחיל את השליחות שלי עלי אדמות. עד עכשיו זה היה רק טירונות. שני ההורים שלי, אני חושבת שהם נתנו לי אמונה בחיפוש. הם אמרו לי תמיד, חפשי ביתי, חפשי, העולם הזה יש בו מה למצוא. גם אם אנחנו לא בדיוק מצאנו, אבל את תמצאי. המון פעמים אנשים מסתירים את הלא יודע שלהם, ובמקום להודות בזה הם תוקפים את השני. הנחתי לאמת בצד. אכפת לי מה אמיתי, מה לא, אכפת לי מה האמת שלי. יש היום בארץ כל מיני שבטים שכל אחד יודע כאילו מי הוא, הוא בעיקר יודע לעומת מי הוא, נגד מי הוא. נגיד החרדים יודעים נורא נורא טוב שהם לא חילונים, והחילונים נורא נורא יודעים שהם לא דתיים, והאשכנזים יודעים שהם לא ספרדים, וההפך. וכולם יודעים נורא נורא טוב מי הם לא. אז אני חושב שתנאי מאוד מאוד חשוב לברית כזאת, היא שכולם יסכימו שהם לא יודעים כל כך טוב. אנשים זה אנשים, חוברים אותם דברים, בטח אם אנחנו חיים באותה תקופה וחווים אותם דברים. אם בישראל יחול איזשהו שינוי, אני חושב שהדבר הזה יש עוצמה ופוטנציאל לשנות דברים הרבה יותר גדולים בעולם. רחמנה לי בבית, הקדוש ברוך הוא את הלב שלך הוא רוצה. אם כל אחד ייתן את הלב, זאת גאולה. שיהיה שפה בישראל עם הרבה חמלה, פחות כועסת, מנוגדת כל הזמן. זה שונא את המתנחלים, זה שונא את הערבי, כי זאת אומרת, משהו שיותר מסתכל על אחד השני בגובה העיניים, ואומר לו, אני יודע מה אתה מרגיש. כאילו לראות את העושר שיש בחברה הישראלית, ולא את הקונפליקט, כאילו, זה מה שהייתי מאחל לחברה שלנו. זה פלא גדול לגלות שיש עוד מישהו שהוא כמוך. הייתי רוצה לראות תקשורת שמאזנת מצד אחד בין ערכים הומניסטיים של זכויות אדם ושל וערכים אקולוגיים של אהבה לטבע, לבין ערכים רוחניים או דתיים, אם לא נקרא לזה, של קיום בצלו או תחת משהו גדול יותר, של רצון להרבות את האחווה. מה שקורה בארץ זה שיש תרבות רייטינג שהיא מאוד, מאוד תופסת את קדמת הבימה, ויש תרבות נפש, מה שעובר לאנשים באמת, נשאר ברקע, נשאר בהסתר, ובא לי שזה יהיה תרבות הרייטינג, או לפחות שזה יהיה התרבות שתדבר, שניפגש איתה, כי שם באמת קורה הדברים. אותי זה מעניין. מבחינתי כל אדם הוא אומן, כאילו, אם זה בכתב היד שלו, אם זה בצורה שבה הוא כותב אס-אמסים, אם זה בדיבור שלו. לשים בביטאון אחד אנשים מכל כך הרבה כיוונים, אני לא ראיתי דבר כזה, זה דבר אדיר. כיף להתקע בכביש אחד בפקק ביום שישי לפני כניסת שבת, שכבר כל הרומנטיקה נשפכת על הערים מסביב, ולראות הרבה הרבה אנשים, חלק יוצאים לירושלים, חלק נוסעים לירושלים. כביש אחד זה אינסוף צורות שונות ומשונות, קולות, צבעים, סוגים של אנשים נורא נורא מוזרים, אבל כולם נוסעים באותו כביש.